לאן הבן אדם הולך כשהוא מת? למקום טוב עם עצמו. כשאנחנו מתים אנחנו חוזרים לבית שלנו. לגן עדן. מייקל ג'קסון יחזור מהמתים. Do you know where you go when you die? תלוי איזה בן אדם הוא היה. נהיה לו חיים יותר טובים אולי? נאכל על ידי התולעים. Really think you're coming back as a butterfly? No, nice try. אני לא חושב שהבן אדם מת אף פעם. תולעים, אוכלים אותו, נהיה כזה תחון דק. מתגלגל ואז הוא חוזר ליקום הזה בתור כלב, בתור צמח. מגיע לשמיים. מגיע לשמיים, בוודאות. בוודאות. הוא לא מת, הוא פשוט מצטרף לחברים שם, מתחת לאדמה. שתי עולמות. נשמה שלו, אולי? לא יודע. לא מאמין שיש משהו אחראי. כולי תקווה שהיא חיה בעוד מימדים. אוכלים עוד התולעים וזהו. כשאני אמות אני יודע. מקווה שזה גלגול נשמות. חיים אחרים, אם זה טוב או רע, אני לא יודע, עדיין לא הייתי, אבל...